בוקר טוב! מיכה, בוקר טוב! מה קורה, חביבי? הרבה זמן! מה המצב, ברק? מה קורה? תגיד לי, מי זה התייר הזה? התייר היפה? איפה טרקטורון? היום אתה עם נהג? יאללה, בסדר! יאללה! מכאן יפנה יוצאים לכיוון צער, משהו כזה, אני לא יודע, האמת? בהמשך אני אגיד לך. כרגיל, אני חייב לתת את זה אחד, לא? לפחות בדיון. תקשיב, בוא נעני, כל פעם נגנב מהכלי הזה מחדש. וזה מנוע 5,000, חבר'ה, לא 8. וואו. כלי חזק, לא רואה את כל הבנזינים האלה ממטר. ממטר. אבל לא נשבר, אחי. לא נשבר. סתם אתה כבר חש... בדיוק, אתה חש כבר סתם. אני מחכה לזה, דימה. בסדר, אחי, תקשיב. אנסתם את הכלים. אם הייתה נשברת, מה אתה עושה? חוזר להחזיר אותה. תודה רבה. אנחנו עוד כמורים. אנחנו גם מנוסים בשבירת שלדות, מיכה וגרירה. מתוך השטח. של המנוע הזה, וואו. תפדל.
נעשה פה קפה, לא? כל הכבוד. בדיוק, בדיוק. אתה יפה. עוד. אתה
לא עושה כלום, אתה לא עושה כלום, אליי את הרגל. עוד אליי, זה לא אליי. עוד, עוד, עוד אליי. עכשיו תכניס רברס, קצת טיפה רברס. לאט לאט, לאט לאט. עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה. זהו, רגל שמאלה. זהו. תתחיל לנסוע קדימה. לא בלחץ, לא בלחץ, סף, סף, סף. כל יום בא לפה. כן, תעצור גם עם הברקס, עם ברקס קדמי. לא, לא. שים הילוך, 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 הילוך כוח, שמת? לא. שים. שנייה. הילוך כוח, שמת? כן, אבל לא. שע, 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 שע. סע, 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 בלי לעצור, קבוע עם שתי הברקסים, מיכה, עם שתי הברקסים. טוב, טוב, יאללה, סע. תודה רבה. תודה רבה.